חזרת במשחקים האחרונים אלינו, אחרי פציעה ארוכה, איך התחושה? קודם כל, מרגש מאוד. חיכיתי המון זמן לחזור ולשחק ולהיות חלק מהחוויה ומהתקופה הטובה שהקבוצה נמצאת בה. תמיד כיף לחזור. איך היה לשבת בצד כל כך הרבה זמן ולראות את הקבוצה ולהסתכל מהיציאה קצת? תשמע, אתה יודע, אלו חייו של כדורגלן, לפעמים משחקים, לפעמים לא משחקים, פציעות זה משהו שקורה כל הזמן לצערנו, אבל הרגשתי חלק מהקבוצה גם כשלא שיחקתי ושמחתי מאוד על התקופה הטובה ועל הרצף החיובי, ונקווה להמשיך ככה גם שאני אהיה במגרש. בצוות מספרים שגם בתקופת הפציעה היית מאוד חיובי ועזרת לחנוך את הצעירים בקבוצה, אתה רוצה לספר על זה? את האמת שאני חושב שזה פעם ראשונה בקריירה ואחת הפעמים הבודדות בעולם שמישהו שהוא בן 28 נחשב כאיש המבוגר בין השחקנים, אבל אני לוקח את זה למקום חיובי ואני מאוד מחובר פה לשחקנים. יש פה ממוצע גילאים, אני חושב, הכי נמוך בליגת העל, וחלק מהניסיון שלי ומה שהגעתי לעשות פה הוא גם לעבוד על המנטליות של הצעירים ולעזור להם בדברים שאני חוויתי בעבר, ואני עושה את זה באהבה, ובטח כשאני לא משחק, אם זה דברים שאני יכול לעזור בהם, אז בכיף. אם אתה צריך להשוות בין הקבוצה של תחילת העונה לפני הפציעה שלך והקבוצה של עכשיו אחרי הפציעה, בעצם כמעט שתי קבוצות שונות, רצף של צבירת נקודות, ניצחונות. כן, אתה יודע, כדורגל זה ספורט של מומנטום בהרבה מהפעמים, ותחילת עונה היה לנו מומנטום שלילי, שהרגשנו שלא משנה כמה אנחנו עובדים וכמה אנחנו מתאמצים, תמיד הכדור יפגע בקורה, או כמעט יעבור את הקו, או השוער יעדוף. ובסופו של דבר ידענו שעם העבודה שלנו באימונים ועם הזמן זה ישתנה, ועכשיו אנחנו נמצאים במומנטום חיובי כבר כמה חודשים ואנחנו מנסים לשמור על זה. ברגעים הקשים של פתיחת העונה, האמנת שנצא מזה? חד משמעית כן. אני בן אדם שמאוד מאמין בדרך ואני חושב שהפועל ירושלים זה מועדון של דרך ושל עבודה קשה, כמו שזיו אומר בכל רעיון, אז גם בתקופות הקשות הרגשנו וידענו שזה עניין של זמן עד שנצא מזה ונציג את הכדורגל שאנחנו יודעים. מה לדעתך אפשר את השיפור הזה שחווינו, אם אתה צריך להצביע על משהו שעשה לנו את הסוויץ' הזה בעונה? אני חושב ש... כמו שאמרנו, יש פה הרבה חבר'ה שהם צעירים ויש את ההיבט הזה של חוסר ניסיון בתחילת העונה, שכן שיחקנו כדורגל טוב, אבל היינו לפעמים עושים כדורגל עם סיכון גבוה מדי, והיינו מניעים כדור במקומות שאולי פחות היינו צריכים להניע כדור, ועם הזמן ועם העונה, אז גם השחקנים שלנו התבגרו וצברו יותר ניסיון, ואני רואה, אני חושב שזה ניכר בחצי השני של העונה, שבאמת אנחנו משחקים כדורגל הרבה יותר יעיל והרבה יותר בוגר, ובגלל זה גם קצב צבירת הנקודות שלנו הרבה יותר טוב. כמעט ואפשר לסכם את העונה הראשונה שלך איתנו. איך אתה מסכם את ההשתלבות שלך בהפועל? אני מיום הראשון הרגשתי פה בבית, באמת, וזה תודה לקהל ולצוות ולשחקנים שגרמו לי להרגיש משפחה מיום הראשון. אני מודה על כל יום פה, אני מאוד אוהב את המערכת. זה שנה הראשונה, אבל בעזרת השם אני מאמין שיהיה לנו עוד הרבה שנים ביחד, ושרק נצליח. מה הציפיות שלך לשנה הבאה, ממך ומהקבוצה? הציפיות שלי הן להשתפר ממשחק למשחק, ובאמת לעזור בפן המקצועי שמצפים ממני, ומבחינת הקבוצה, לנצח כמה שיותר. שאלה אחרונה, יום שבת, מול הפועל פתח תקווה במושבה. קודם כל אנחנו ממשיכים להתכונן בהכנות שיא, מבחינתנו כל משחק הוא משחק חשוב. אנחנו לא גמרנו את העונה שלנו, אנחנו רוצים לנצח עד סוף השנה ולשפר את המאזן הניצחונות שלנו העונה, ואני רוצה לקרוא לקהל להגיע ולתמוך בנו כמו שהוא עשה במשחק האחרון בצורה מדהימה. אנחנו צריכים אותו איתנו ואנחנו רוצים לגרום לו ליהנות מכל דקה שנשארה עד סוף השנה.